הנושא שאני אדבר עליו היום הוא זכויות יוצרים בתמונות. מה פתאום, איך הגעתי לנושא הזה? אני מהאנשים הבודדים כיום שהאינטרנט קרה להם באמצע החיים. כלומר, יום אחד פתאום נולד האינטרנט. ועסקתי בזה הרבה מאוד זמן, והגעתי להנהלת איגוד האינטרנט, שבזמנו הייתה, ניסתה לקדם כל מיני פרויקטים חברתיים ובעל התוכן. כיום הדברים כבר השתנו. וב-2009, זה כבר מזמן, לפני 11 שנה, הגיעו אלינו אנשי ויקיפדיה, לא ויקימדיה, ויקיפדיה, ואמרו לו, יש לנו בעיה למצוא תמונות ישראליות שניתן להשתמש בהן למאמרים שלנו. או שהתמונות מוגנות בזכויות יוצרים, ואין תמונות זמינות שאפשר להשתמש בהן. איך אתם יכולים לעזור לנו? ישבנו על המדוכה, ואמרנו, תראו, יש אתר נהדר, גדול וענק, בשם ויקי קומונס, להלן ויקי שיתוף, שיש בו מיליוני תמונות, גם אז היו בו כנראה מיליוני תמונות, אבל לעלות אליו תמונה, אפס, לא ממש ידידותי, ולמצוא שם תמונה, עוד פחות ידידותי. בואו נעשה ממשק בעברית, שיאפשר לאנשים לעלות ולמצוא תמונות בצורה ידידותית, בשפה העברית, בלי להסתבך, ואולי זה יעזור להעלות תמונות לוויקימדיה, כדי שתוכלו להשתמש במאמרים. וזו הייתה התחלה. ואכן, תכננו את הממשק, והתחלנו לשווק ולעודד וכולי וכולי. עברו מאז 10 שנים. בפיקי וויקי, פיקצ'ר ויקיפדיה, ויקימדיה, יש כיום כ-55,000 תמונות, שכולם הגיעו לוויקי קומונס, כלומר התמונות, פיקי וויקי זה רק ממשק, זה רק אלמנט שמעביר דברים, התמונות עצמם נמצאות כולן בוויקי קומונס, אבל ההסבר בפיקי וויקי, היכולת למצוא תמונות בפיקי וויקי, והיכולת לעשות מניפולציה מסביב על המידע שקיים בפיקי וויקי, נותן לזה הרבה מאוד משקל נוסף. באופן טבעי הגעתי לכל נושא של זכויות יוצרים, למי מותר לעלות תמונות, מתי מותר להשתמש בתמונה, ומאחר שיש הרבה מאוד אי-בהירות, גם אצל אנשי מקצוע, וגם אצל אנשים שהם לא כאלה, הכנתי לפני כשנתיים את ההרצאה הזאת, ואני כיום שמחה להעביר לכם אותה. זכויות יוצרים זה הגנה על יצירות מקוריות בתמונות, וכאמור יש בחוק הגנה על זכויות כלכליות וזכויות מוסריות. את התמונה הזאת היא מראה צילום של היכל הספר, נכון? נכון שבחזית יש יצירות אמנות, שכנראה באופן טבעי אסור לצלם אותם, כי אסור לצלם יצירות אמנות במוזיאון. השאלה אם זה צילום אגבי או לא צילום אגבי, נתייחס לזה בהמשך. אוקיי, אז מה מעניקים לי זכויות היוצרים? זכויות כלכליות. עשיתי יצירה, אני רוצה להרוויח ממנה. אני לא רוצה שאף אחד יעתיק אותה, ישמיע אותה, ישתמש בה לספר וכולי, ואני אפסיד כסף, אף אחד לא יקנה ממני, כי יהיו עשרות עותקים בשוק. וזה ברור, בתחום המוזיקה זה מאוד חזק, הרבה כסף, אבל זה קיים גם בתחום התמונות. ודבר נוסף זה שלמות היצירה. כלומר, זכויות מוסריות, זה אומר, תנו לי קרדיט כיוצר, תשמרו על היצירה שלי כפי שתכננתי אותה, אל תקלקלו אותה, אל תחתכו אותה באמצע, ואלה הדברים שמוקנים לי בתור יוצר היצירה. כלומר, כסף מצד שני, כבוד מצד שלישי. מה מוגן? איזה יצירות נחשבות למוגנות? מוזיקה באופן טבעי, יצירות אמנות, טקסטים, כולל תוכנת מחשב, יצירות דרמטיות, ספר, הצגה, סרט וצילום. גם צילום נחשב כיצירה מוגנת. איזה יצירות אינן מוגנות? רעיון, תהליך ושיטת ביצוע, מתמטיקה, עובדות או נתונים. אי אפשר להגן על עובדות נתונים, להגיד, אני לא מוסר לך את העובדות, כי זה יצירה מוגנת. וחדשות היום. בנושא הפטנטים, היו בזמנו המון ניסיון להכיל פטנט על דברים טריוויאליים. ולכן גם הנושא של תהליך ושיטת ביצוע הוא חלק מהדברים שאינם מוגנים, כי אם דבר מסוים ניתן לבצע אותו בדרך אחר, אחת מסוימת, הרי אם אני אגן עליו, זה עשויה להיות בעיה קשה למשתמשים
בתחום המסוים הזה. בארץ בישראל חוקקו את חוק זכויות היוצרים מחדש בשנת 2007. עד אז היה קיים חוק זכויות היוצרים של מתקופת המנדט הבריטי, שהוחל בהחלטו ב-1924. כלומר, עברו הרבה שנים עד שהמחוקק הישראלי התיישב ואמר, אני יוצר חוק חדש. ואז הוא אמר, זכויות היוצרים פוקעות 70 שנה ממות היוצר. תכף תבינו את ההשלכות של זה. יצירות בבעלות ראשונה של המדינה, זכויות היוצרים פוקעות 50 שנה מיום יצירת היצירה. 50 שנה, זה אומר מוסדות המדינה, זה אומר עירייה וגופים רשמיים. חוקים, תקנות והחלטות שיפוטיות של הגופים המוסמכים לא דורשות צינון. מתי מותר להשתמש? עד כעת אמרתי שבעצם אסור, 70 שנה ממות היוצר. מתי? בכל אופן, יש יצירה מסוימת, ואני רוצה, מי כותב? כל הכבוד, נחמד מאוד, ואני רוצה להשתמש בה. ספר, אני רוצה לצטט, ספר שירים, אני רוצה לתת פרק, אוסף של תמונות, אני רוצה לתת תמונה לדוגמה. בקיצור, אנחנו רוצים להשתמש בקטע קטן מהיצירה. ודבר כזה נקרא שימוש הוגן, כלומר, ציטוט מיצירה של זכויותיה מוגנות. וכמובן שאני צריכה לציין מאיפה זה נלקח וכו' וכו'. מה אומר סעיף 19א לחוק זכויות היוצרים? אגב, להרבה מאוד אנשים החוק הזה מאוד חשוב, כי זה מאפשר להם בכל אופן שלא יפשטו להם את האור, אם הם רוצים להביא דוגמאות, לעסוק במחקר, לדווח על דברים וכו'. מה אומר החוק? שימוש הוגן ביצירה מותר למטרות כגון לימוד, מחקר, ביקורת, סקירה, דיווח, מובאות או מוסדות חינוך. לצורך בחינה של הוגנות השימוש, ישקלו בין היתר כל אלה. מטרת השימוש, היקף השימוש, השפעת השימוש על ערכה של היצירה. וכמובן שגם לתמונות קיים שימוש הוגן. מתי עוד מותר? כלומר, ציטוט הוגן, למטרות מחקר וכו', מוסד חינוכי במהלך ביצוע בין כותלי המוסד בהקשר לחומר הלימודי. כלומר, אם אני לומדת אנגלית, ואנחנו מחליטים להעביר יצירה של שייקספיר, ועושה את זה הכיתה שלומדת אנגלית, הרי זה לגיטימי לגמרי. אבל אם אני מזכירה אולם בבית הספר, שהוא מספיק גדול, יש בו כיסאות, ומפיקים בו יצירה שאין לה שום קשר לחומר הלימודי, הרי זו הפרה של הכללים. כלומר, מותר בהקשר של החומר החינוכי עצמו, ולא בהקשר אחר. צילום אגבי, אתם זוכרים שהראיתי לכם את הצילום של היכל הספר? זה צילום אגבי, לא התכוונתי לצלם את העצים, אגב, שזה היה החלק הכי יפה ביצירה, רציתי לצלם את היכל הספר. אני לא אשמה שהעצים עמדו ביני לבין ההיכל. והדבר האחרון שהוא חשוב לכולנו, שימוש בצילומים הנמצאים באתרי אינטרנט של משרדי ממשלה. מה שנקרא אוסף התצלומים הלאומי. זו תקנה שהעבירו אותה החלטה, שמספרה 5268, העבירו אותה ב-2012, ואת התמונות שאתם רואים למטה, שהן תמונות חדשות, לקחתי מאותו אוסף של תצלומים לאומי שנקרא לעם. ותשאלו, מה פתאום ב-2012 המדינה שלנו החליטה לעשות צעד כל כך מתקדם ויפה? מה אומר חוק התמונות הלאומיות? במאי 2010 הכנסת דנה בנושא, והציעו להכניס תיקון, בתיקון ב-2007, בתקנה מ-2007, שיאפשר לכל אחד בארץ ובעולם לעשות שימוש בתמונות לאומיות שצולמו על ידי גופים ממשלתיים, דובר צה"ל, ללא קבלת אישור וללא תשלום. בארצות הברית ומדינות אחרות בעולם, התמונות הלאומיות חופשיות מזכויות יוצרים. החוק נדחה בהתחלה על ידי הממשלה, אך אושר בסופו של דבר על ידי ועדת השרים לחקיקה. מה גרם למדינה להסכים פתאום להכיל תקנה שקיימת ברוב המדינות הנאורות גם על הצילומים הממשלתיים בישראל? מישהו יודע? מישהו מנחש? אם זה שייך לממשלה, זה שייך המשט של המרמרה. במשט של המרמרה לא ניתן היה להשתמש בצילומים של דובר צה"ל כדי להוכיח את הצד שלנו, ולאור זאת החליטו, אוקיי, אין ברירה, אנחנו נשחרר את כל הצילומים הממשלתיים, ומרגע זה שינו את החוק.
כלומר, שלא לשמו, בא לשמו. התקנה מאוד טובה. מה רע בזכויות היוצרים בחוק הנוכחי? ואחת מהסיבות, אגב, שהכנתי את המצגת, הייתה כדי להציג את הדבר הנוראי שקיים בחוק הזכויות הנוכחי ב-2007, אני מיד אסביר מדוע. אבל זו הייתה אחת מהסיבות שלי, לתת במסר, חבר'ה, תתעוררו, תראו מה עושים לנו, מה עושים להיסטוריה הוויזואלית שלנו. אוקיי, לשפוך את המים עם התינוק. למה, מה כל כך רע לתינוק? אז ככה, נזכיר בקצרה מה היו הזכויות בעבר. המנדט הבריטי בשנת 1924, הגנת זכויות יוצרים 50 שנה ממועד סיום השנה הקלנדרית של הצילום. גיתית, מה עושים? את יכולה להשקיט את כולם? טוב. בקיצור, 50 שנה. המנדט הבריטי אמר, צילום אחרי 50 שנה הופך להיות נחלת הכלל. תכף נסביר יותר טוב מה זה נחלת. שנייה, סליחה, אני מתנצלת, אני צריכה לצאת לאיזה מישהו. עדיין לא שומעים את שאולה. שאולה, את צריכה להוציא את עצמך ממיוט. זה בצד שמאל למטה? תמונה של מיקרופון בצד שמאל למטה. אני די בטוח שגיתית, את יכולה לעשות אנמיוט לשאול. אני שחררתי אותך. שומעים אותי כרגע? כן. אוקיי. Okay. טוב, שומעים כולם? נעלמתם לי, מה יש? אני לא רואה אתכם. אתם רואים אותי? רואים ושומעים. כן. טוב, זה מה שחשוב. ממשלת ישראל אמרה, למה להחריג תמונות? אני נותנת לספר 70 שנה ממות היוצר, למחזה 70 שנה ממות היוצר. למה לתמונה, שאומנם יש מיליוני כאלה, וכל שנייה מפיקים עוד מיליונים, למה שאני לא אגן עליה 70 שנה ממות היוצר? למה שאני אפלה את הצילומים לטובה או לרעה? וכך היא חוקקה. לא ברור לי מי היה הגאון שחשב על זה, אבל אני רוצה להראות לכם מה ההשלכות של זה לטווח ארוך. תתארו לכם שהחוק העכשווי של 70 שנה ממות היוצר היה מחוקק ב-1924, אוקיי? כי אם במקום הבריטים היה המחוקק הישראלי, זה כנראה מה שהוא היה עושה. מה שהיה קורה שלנו לא הייתה היסטוריה ויזואלית. למה לא הייתה לנו היסטוריה ויזואלית? התמונות האלה, חלקם הגדול, לא עברו 70 שנה ממות הצלם, שאנחנו אפילו לא יודעים מי זה, ולכן אסור היה להשתמש בהם, ולכן בשום מקום, בשום ספר, בשום קולנוע, בשום תמונה, לא הייתם רואים את התמונות שכולנו גדלנו עליהן. כי אסור היה להראות אותן, כי הן היו מוגנות בזכויות יוצרים 70 שנה ממות היוצר. ברור לכם? מה יקרה לתמונה שלי? אני כרגע צילמתי תמונה מדהימה, הייתה כאן, הופיעה ציפור נדירה על יד החלון שלי, ואני צילמתי אותה, והציפור נעלמה, ומישהו מוצא את הנייד שלי בעוד 50 שנה, אבל הוא צחק אותו 20 שנה, עד שהוא, בלברר אם הלכתי לעולמי. כלומר, מדי יום מצולמות עשרות אלפי תמונות, מיליוני תמונות, איזה עשרות אלפי? חלק קטן מגיעות לפייסבוק, אינסטגרם ואחרים מגיעים למחשב, או נשארים במחשב וירדות למטה לאיזשהו דיסק, כדי להיעלם תוך כמה שנים. האם התמונה שצילמנו היום תהיה קיימת בעוד שנה? האם היא תהיה קיימת בעוד 10 שנים, 20 שנה, 50 שנה, 100 שנה, בהנחה שאני עוד אחיה עוד 30 שנה? ואם מישהו יאתר את התמונה בעוד 100 שנה בארכיון הממשלתי לתמונות בהמתנה, הוא ידע מה צולם? זה יהיה רלוונטי בכלל? ובינתיים, מה יקרה לרחבי האינטרנט הישראלי? הוא יתייבש. כן, לדעתי החוק, שהוא לא מידתי, הוא נובע מהלחץ של של החברות האמריקאיות הגדולות של וולט דיסני ודומיהם, שביקשו להגן בכל צורה שהיא על תוצרי המדיה שלהם,
ואז מישהו אמר, אוקיי, נכניס גם את התמונה לסל הדברים המוגנים. להחתי, בשלב מסוים, המחוקק יבין שהוא שגע וישנה את זה. אבל זה מה שיש כרגע. 70 שנה, ממות היוצר, עד אז, כל תמונה הכי טריוויאלית והכי חשובה היא לא לשימוש. בינתיים, כדי לעקוף את רוע הגזרה, אני ממליצה להעלות תמונות לאתרים שמאפשרים שימוש חופשי תוך מתן קרדיט ליוצר. ומכאן אנחנו מגיעים לכל הסיפור של פיקי וויקי וויקי שיתוף, ומכאן גם המוטיבציה לייצר את המצגת. כעת, איך אנחנו נותנים קרדיט ליוצר? עם כל הזכויות שמורות, מה פירוש לתת קרדיט? מתי מותר לתת קרדיט? איך לתת קרדיט? ויש ארגון בינלאומי שנולד לפני כ-20 שנה, ונקרא Creative Commons. ומה עושה ה-Creative Commons הזה? הוא ארגון חובק עולם, והוא אפשר לתת מנגנון שמאפשר לבחור איך אני רוצה להגן על התמונה. האם אני רוצה שכל הזכויות יהיו שמורות? האם אני רוצה רק חלק מהזכויות? האם אני מרשה שימוש מסחרי? האם אני מרשה כל דבר פרט לשימוש מסחרי? כלומר, יש לי אפשרות לתפור בצורה מדויקת את רמת ההגנה על התמונות שלי. יש לי אוסף של, אני יכולה לשלב, איקס תכונות, כל מי שרוצה לרדת יותר לעומק יכול לגשת לאתר של Creative Commons, ולראות איך זה עובד. אנחנו בפיקי וויקי, ובמידה רבה גם בוויקי קומונס, משתמשים למעשה בשתי וריאציות חשובות. אחת זה ייחוס. זה אומר, תשתמש בתמונה שלי, תראה אותה לכולם, מותר לך להעתיק אותה, להפיץ אותה, לבצע את היצירה המוגנת. אני לא יודעת איך בדיוק מבצעים צילום, אבל רק בתנאי שהם, שהם ייחסו ליוצר את הקרדיט על היצירה. לקח את התמונה שלי, תרשום שאני צילמתי אותה. זוכרים? כשראינו את תמונת השער, היה כתוב ורד עבוד מתוך אתר פיקי וויקי, תציין את שם היוצר, ואנחנו נשמח אם תציין שזה מתוך אתר פיקי וויקי, למרות שזה לא באמת חובה. אז זה מצד אחד, אנחנו קוראים לזה ייחוס, אוקיי? וזו בעצם, זה הרישיון הכי שכיח של חלק מהזכויות שמורות. הרישיון השני זה נחלת הכלל. נחלת הכלל אומר, התמונה היא לרשותך בצורה מלאה. להשתמש בה, לגזור ממנה את הפרצוף, לעשות איתה מה שאתה רוצה, היא לא מוגנת. אתה לא חייב לצלם, לציין את הצלם, אתה לא חייב לתת קרדיט לאף אחד, התמונה היא נחלת הכלל. נכון שכשאנחנו משתמשים בתמונות נחלת הכלל, ואנחנו יודעים מי הצולם, אנחנו בדרך כלל נציין אותו, כי הרי זה מוסיף ערך לתמונה מי צילם את זה. אוקיי? אבל עוד פעם, זה תלוי ברצוננו הטוב. מתי תמונה נחלת הכלל? עד 2007, כל תמונה שצולמה לפני 50 שנה. אחרי 2007, תמונה תהפוך לנחלת הכלל 70 שנה אחרי מות הצלם. כלומר, נחלת הכלל, החל מ-2007, כבר לא יהיה באופן אוטומטי, אלא אם מישהו במיוחד ירשום את זה. שאר הדברים הם פחות בשימוש, יש מישהו שאומר, תעשו מה שאתם רוצים, רק לא מסחרי, אבל בפיקי וויקי וגם בוויקי שיתוף, קיימים בעצם, אלה שני הרישיונות העיקריים. יש כאן קצת יותר פירוט, נחלת הכלל, סימון עבודות שכבר אינן מוגנות בזכויות יוצרים, אבל כן ניתנות לשימוש חופשי, ייחוס, מאפשרים למשתמש להעתיק, להפיץ וכולי, בתנאי שהם ייתנו קרדיט ליוצר היצירה. איזה אתרים יש כיום לשימוש חופשי? אנחנו, המשתמש העיקרי בפיקי וויקי זה בעצם מערכת החינוך. מערכת החינוך, תלמידים עושים עבודה, הם צריכים לכתוב טקסט ולהביא תמונות, איפה הם ימצאו תמונות, בלי שמישהו יתנפל עליהם, על בית הספר, ויגיד, רגע, השתמשת בתמונה שאסור לך להשתמש, הלו, בית ספר עירוני ד' תשלם לי זכויות יוצרים. אני קיצונית, אבל יש עורכי דין שמתמחים בלמצוא אנשים שמשתמשים בצילומים שהם לא מורשים, ולבוא בתביעות כספיות, והרבה מאוד ארגונים בארץ עברו תהליך לא סימפטי כזה. אבל עדיין יש מקומות שאפשר לקחת תמונות, ואני אראה לכם ארבעה מהם. החשוב כמובן זה פיקי וויקי וויקימדיה קומונס, אוקיי? פיקי וויקי זה אלבום התמונות של ישראל,
אני יותר מאוחר אכנס אליו, וכל התמונות שעולות אליו הם כאמור או ייחוס או וויקי קומונס, או נחלת הכלל. הוויקימדיה זה אתר הבינלאומי שהתמונות מפיקי וויקי מגיעות אליו, אבל שם התיעוד הוא קצת שונה, ואני חושבת שקצת פחות אולי נוח לשימוש. בואו נסתכל על אוסף התצלומים הלאומי. אוסף התצלומים הלאומי, אותה תקנה משנת 2012, שאמרה לכולם מותר להשתמש בהם. אבל מה? בתנאים מסוימים. אני אחפש כאן את המילה מעברה. בואו ננסה לראות מה קורה אם אני נכנסת עם המילה מעברה. אתם רואים את המסמך הגדול הזה באותיות קטנות? אתם אמורים לקרוא את כולו לפני שאתם רושמים כאן, אני מסכים. והרעיון החשוב שלא תעשו שימוש לא מכובד בתמונות. אז אם בכל אופן, אתם אנשים שאין להם כוונה זדונית להרע, ואתם לא קוראים את כל זה, ואתם כותבים, אני מסכים, ואני חיפשתי מעברה, יש לי שיגעון פרטי עם מעברה. אני כיום עושה דיגיטציה של ארכיון קריית אונו, בהתנדבות. הלכתי לחפש תמונות לפיקי וויקי, ומצאתי את הארכיון, וגיליתי שיש שם קופסאות קרטונים, משני הצדדים של החדר, שהם בקרטונים. ואמרתי, זה לא על המחשב? אמרו לי, זה לא על המחשב. ואז התחלנו לעשות דיגיטציה לארכיון, ובין היתר הגעתי לשני קרטונים גדולים של המעברה. והיו שם פרוטוקולים, והיו שם מכתבים, ופתאום ראיתי את העסק הזה מקרוב. ומאז התחלתי, שגרום פרטי שלי, לאסוף תמונות של המעברה. כן, בלעם יש תמונות יפהפיות, אוקיי? בואו נפתח תמונה, בואו, איזה אתם רוצים. אוקיי? התמונה מופיעה, אפשר להוריד אותה, אוקיי? אפשר להוריד את התמונה, והיא יורדת ברזולוציה גבוהה וטובה, ויש לי כאן הסבר על התמונה, אוקיי? כלומר, אני יודעת מי צילם אם היה צלם, כאן צילם את זה הנס פין, הנס פיודנון. אני לא חייבת לתת, אבל זה מוסיף ערך לתמונה, ויש שם אוסף מאוד יפה ומיוחד, של תמונות גם מראשית המדינה. כמובן, יש גם הרבה מאוד תמונות של הנשיא ושל ראש הממשלה ושל חברי הכנסת, אבל כל אחד יכול לבחור את הדברים שמתאימים לו. וכל זה כאמור, מזה מספר שנים, עומד לרשותנו. יש עוד דבר מאוד מעניין, שזה הארכיון ההולנדי. בארכיון היה צלם הולנדי בשם וילהלם ואן דה פול, שביקר בארץ 3 פעמים, 48, אני לא זוכרת מתי באמצע, בשנה האחרונה 63, הוא נפטר ב-64. הוא צילם יותר מ-5,800 תמונות, והארכיון ההולנדי העלה אותו לנחלת הכלל. כלומר, כל התמונות של וילהלם ואן דה פול, לא בישראל כמובן, אבל בהולנד, פתוחות לכל, והן נחלת הכלל. כל אחד יכול להשתמש ולעשות מה שאתם רוצים. בואו נסתכל למשל על תמונות של תל אביב. אין לנו אף צלם ישראלי שאפילו קרוב לעשות מעשה דומה. וניסיתי, תאמינו לי, שאחרי הרבה צלמים חיזרתי. תל אביב, מי אמר שעברית היא שפה בינלאומית? זה יצא בהולנדית ואנחנו נתרגם את זה לעברית. אוקיי? אני רציתי להראות לכם תמונה מסוימת, עמוד 3 נדמה לי. אתם רואים את זה טוב? זה קצת מוסתר או רואים טוב? גיתית, רואים טוב? כן, רואים ריבועים. רואים טוב. רואים, בסדר. יש כאן תמונה נחמדה שרציתי להראות לכם, כנראה זו. אוקיי? זו תמונה שצולמה ב-48, אוקיי? שימו לב של התרגום לעברית של ההולנדית, אם אתם מצליחים לראות אותו, ואנחנו רואים כאן, זה כנראה רחוב אלנבי, יש כאן מצחצח נעליים, יש כאן חבר'ה במדים, יש כאן אבטובוס, ויש לנו מבחר מדהים של תמונות 48, 63, ממשהו באמצע, ו... אין אף צלם ישראלי, אין אף תיעוד ישראלי כל כך רציף וכל כך מעניין כמו התמונות של ואן דה פול. כשאני גיליתי את זה, זה הייתה לי חגיגה אמיתית.
נעלם לי הזכויות יוצרים. טוב, ננסה לחזור אחורנית. אם תרשו לי, אני צריך לפתוח עוד פעם את המצגת, נעשה את זה מיד. רואים? רואים את המצגת? כן. רואים. אוקיי, כעת זה יהיה לי בכל אופן שימושי, מה, יקרה, עד ש... מה זה Creative Commons, רישיונות לשימוש חופשי, אתרים לשימוש חופשי. כאמור, יש לי את ויליאם ולדר פול, יש לי את אלבום התמונות, יש לי את ויקימדיה ואוסף התצלומים הלאומי. מכל האתרים האלה אנחנו יכולים להעלות תמונות לפיקי וויקי ולוויקימדיה. מה קורה כשמחפשים תמונות בגוגל? אנחנו רגילים לחפש תמונות, רושמים תל אביב, לוחצים על תמונות ומקבלים תמונות. גוגל כעת זהיר. כשאנחנו רואים תמונות של גוגל, הוא אומר, ייתכן שחלק מוגנים בזכויות יוצרים. למה הוא אומר? כי הוא לא יודע. למה הוא לא יודע? כי כשאני בוחרת את התמונות, אם אני לא אלחץ סתם על תמונות, אלא אני אלך לכלים, ואני אלך לזכויות שימוש, אני אוכל להגיד לפי איזה קריטריון תבחר לי את התמונות. האם זה ללא סינון, כל תמונה? האם הם, אני אקריא בכל רם, כי אני מניחה שאתם לא רואים, מסומנות לשימוש חוזר עם אפשרויות לביצוע שינויים? האם הן מסומנות לשימוש חוזר מסחרי עם אפשרות לביצוע שינויים? זה אומר, תמונה שאפשר לעשות הכל דבר, ואף אחד לא יכול לבוא אליי בטענות שהשתמשתי בה, כי כשגוגל מוצא את התמונה, הוא בודק אם מותר להשתמש בה או אסור להשתמש בה. אגב, רוב התמונות שאנחנו מעלים לפייסבוק למשל, או לכל מקום אחר, הן מוגנות, ואלא אם אמרנו אחרת, אי אפשר להשתמש בהן. לכן הן גם לא יופיעו בחיפוש של גוגל שאנחנו מבקשים תמונות שאינן מוגנות על ידי זכויות יוצרים. אני חושבת שצריך להפוך את הקערה על פיה. מה זה אומר? כיום כל תמונה, ברגע שיצאה לאוויר העולם, היא מוגנת 70 שנה ממות המצלם. זה נכון כשזה מחזה, זה נכון כשזה ספר, זה נכון שזה משהו שהשקעתי עשרות ומאות שעות בלייצר אותו. בוודאי שלתמונות זה לא מתאים. אני חושבת שצריך לעבוד הפוך. כלומר, כל תמונה היא לשימוש חופשי או לשימוש תוך מתן קרדיט, למעט תמונות שהצלם טרח להגיד, חבר'ה, אני מתפרנס מזה, זו תמונה שלי, שלא תשתמשו בה בלי לקבל ממני אישור או בלי לרכוש אותה ממני. יש בזה היגיון. איך אנחנו נדע שהתמונה מוגנת? אוקיי, איך נדע שהתמונה הזאת מוגנת וצריך לבקש אישור ממישהו? תמונה זה קובץ דיגיטלי. כשאנחנו רואים תמונה, אנחנו רואים פן אחד, אנחנו רואים את התמונה. בתוך התמונה יש המון אינפורמציה נוספת. מי שהוא צלם מקצועי יודע שבתוך התמונה יש את סוג המצלמה שהוא צילם, את המהירות שבה הצולמה נלקחה, את השעה, את התאריך, תנאי שטח וכולי, ו-X ו-Y, אוקיי? אם יש לה GPS למצלמה, גם רשום שם איפה היא צולמה. כלומר, יש המון אינפורמציה טכנית שנוצרת ברגע שהתמונה צולמה. אבל יש עוד דבר, יש גם אפשרות שלנו להוסיף אינפורמציה בתוך התמונה. יש כיום סטנדרט, הידוע ביותר זה סטנדרט IPTC, אני מציינת כאן את השם שלו, IPTC, וכשאני פותחת את התמונה, אני יכולה תמיד להכניס אינפורמציה לתוך התמונה, אני מיד אראה לכם איך עושים את זה. ולדעתי, כל מה שהארכיון צריך לעשות בעצם, או כל אדם, ברגע שהוא מצלם, הרי בעוד שנה הוא לא יזכור בדיוק מה הוא צילם, למה הוא צילם, את השנה יש לו. כנס לתמונה ותרשום מה היה בה. ואם אתה רוצה להגן על זכויות שלך, תגן על זכויות שלך. כלומר, המידע, המטה-דאטה שנמצא בתוך התמונה, הוא זה שתפקידו גם לשמש להגנה לזכויות יוצרים, גם לאפשר לי לדעת מתי זה צולם, למה זה צולם. זה אומר שזה תמיד יהיה בתוך התמונה. ברגע שאני שולחת לכם אותה, זה בתוכו. אני חושבת שזה דבר מדהים, אני חושבת שאין ארכיון שלא יכול לאמץ את זה. ואני רוצה להראות לכם דוגמה קטנה. יש לי כאן תמונה מפיקי וויקי, תמונה ממקווה ישראל,
1939, אוקיי? אני לקחתי את התמונה הזאת מלעם, אוסף לעם, יש בה הרבה תמונות יפות, חיפשתי תמונות היסטוריות על מקווה ישראל, ומצאתי את התמונה הזאת. התמונה הזאת, כמובן שאני יכולה להוריד אותה מפיקי וויקי, אבל יש לי גם במקרה הכינותי אותה מראש, ואני אקטין אותה כרגע, היא קיבלה איזה מין זום נוראי. אוקיי, זאת התמונה. הורדתי אותה אליי, היא נמצאת אצלי במחשב. לעם היו חכמים, הם הכניסו אינפורמציה לתמונה. זה מוצר תוכנה שנקרא בשם Irfan View, הוא מוצר תוכנה חינמי, אני מזכירה אותו אצלי במצגת. אני חושבת שזה אחד שייך לרשימת 10 המוצרים הכי פופולריים להורדה באינטרנט. הוא עושה כמעט כל דבר פרט ללשיר. כשאני לוחצת על information, אני מקבלת מסך, אני לא יודעת אם אתם רואים, יש כאן את האינפורמציה... אנחנו לא רואים. לא רואים, נכון? רואים? לא רואים כי זה לא ברור, או... לא רואים, רואים רק את התמונה ואת הפרטים. אתם לא רואים את זה על התמונה? לא רואים את זה על התמונה? רואים את הדפדפן, לא את Irfan View. לא, אבל אתם רואים מה שכתוב את הטקסט? רואים שכתוב Image Properties? רואים את זה? לא, מה שרואים זה מבנה בית הספר, נושא אתר היסטורי, צלם, זולמן, קלוגר, תורם הצילום, מיזם שימור. אתם רואים את זה, כלומר. כן, הבנתי. עכשיו מסמלת עכשיו. בואו נראה אם אני יכולה להעביר... אוקיי, אני אוותר על זה. מה שאני רוצה להגיד, אני כנראה לא מספיק עדיין שולטת בזום, שאם אני מורידה את התמונה אליי, אני יכולה לראות את התוכן שלה מצוין. אוקיי? את מה שנכתב שם על ידי לעם. אני אעשה עוד דבר. את רואה את זה על התמונה? לא, אני, זה בתוך התמונה, אני רואה את זה, אבל זה נמצא כאן, בתוך התמונה הזאת. אני אנסה להראות לכם את זה בוויקיפדיה, אולי אני אצליח. זה נכון כשמורידים את התמונה, אבל אם מישהו לוקח צילום של המסך, הוא לא יוכל להתאים. כן, אבל רוב האנשים, אין להם סיבה לקחת צילום של המסך. רגע, זה הפרטים שאנחנו רואים בצד של התמונה, בצד שמאל, לזה את מתכוונת? לא, לא, לא. זה מה שנמצא בפיקי וויקי, אוקיי? זה מה שנמצא בפיקי וויקי. אבל תכף אני אנסה להראות לכם מה שרואים בתוך התמונה. כעת אתם רואים או לא רואים? כן. רואים את וויקי שיתוף? כן, רואים את זה עכשיו את התמונה. זה התמונה שנמצאת בוויקי קומונס. כלומר, אמרתי לכם, פיקי וויקי, התמונה זורמת לוויקי קומונס. בוויקי קומונס מופיע תיאור שאני נתתי. אבל, בואו נרד למטה, אתם מצליחים לראות מה כתוב כאן? כן, כן. כתוב כאן בדיוק מה שהיה בתוך התמונה. כלומר, וויקי שיתוף הוא כל כך חכם, שכשהוא רואה שיש אינפורמציה לפי סטנדרט IPTC בתוך התמונה, הוא מציג אותו. ובקרוב גם יהיה הצורה הכי נכונה למילות מפתח, כי זה מי שיוצר התמונה, או מישהו שמבין בתמונה, הכניס את זה פנימה, זה נמצא בתוך התמונה, הוא לא יכתוב כאן סקס, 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 אוקיי? וזו זה בדיוק המידע שנמצא בתוך התמונה. אני חושב שכל... ושהתמונה הזאת בעצם אני יכולה לפרסם בלי שום בעיה. בשום בעיה. ומה שאני רוצה להגיד, שכל תמונה שאתם מצלמים, אני מציעה שתעשו את אותו תהליך, ותכניסו מידע לתמונה. ואני טוענת שאם יגידו שכל התמונות חופשיות לשימוש, ומי שרוצה שהיא תהיה רק בבעלותו, יכתוב את זה, ב-IPTC יש מקום מיוחד להגיד, זכויות יוצרים שלי, זה וזה, יכתוב. ברור שאפשר לגנוב, גם אפשר לגנוב תמונה רגילה שיש לה חתימה מבחוץ, אבל יהיה יותר קל להוכיח שהיא שלי, ואני אהיה רגוע שלא גונבים, יגנבו, אבל אני אהיה רגועה. כלומר, זה הרבה יותר נכון מאשר לשים חותם על התמונה ולצפות שאף אחד לא ישתמש בה. וגם הגדולה שלאן שלא תגיע התמונה, המידע נמצא בתוכה, object oriented, מי שעשה קצת בנושא תכנות. מה המקורות שבהם הכנתי את המצגת? יש סרטון נחמד שהוכן בזמנו על ידי הקליניקה למשפט בטכנולוגיה באוניברסיטת חיפה, דלית קנדרור, והיא נותנת סרטון נחמד וסימפטי שמדבר על הנושא של זכויות יוצרים, קצת ישן אבל אקטואלי לגמרי. כמובן שכל התמונות נלקחו מאתר פיקי וויקי, אני אראה לכם אותו קצת כדי לא לקפח אותו. תמונת הרקע צולמה על ידי במחנה גדעון, זה מקום שלאחרונה נדמה לי נהרס, אי שם ליד עמק בית שאן, והמצגת היא בעלת רישיון CC ייחוס. זה אומר, כל אחד יכול לקחת את המצגת, לעשות מה שהוא רוצה,
לקחת תמונות בודדות, לקחת קטעים בודדים, אבל יגיד שאני עשיתי את המצגת. בואו בכל אופן ניכנס דקה לפיקי וויקי, ואחר כך אני אתן לכם זמן לשאלות. כך נראה הדף הראשי. הגדולה שלה זה גלריית התמונות. לגלריית התמונות מתבסוף מיהי יום עשרות ומאות תמונות. עשרות ומאות תמונות. יש כרגע בפיקי וויקי 55,395. יש לי יומרה להגיע ל-100,000 תמונות. השאלה אם זה יקרה בעוד שנה, בעוד 3 שנים או קודם. על כל פנים, יש הרבה משתמשים כיום. אני עושה עוול למועצה לשימור אתרים. למה אני עושה לה עוול? כי אחרי שפיקי וויקי פותח על ידי איגוד האינטרנט, וזכה במטריה שלו הרבה מאוד שנים, יום אחד איגוד האינטרנט הגיע למסקנה שהוא לא מעוניין לתמוך בתוכן, כי הוא מתעניין רק בטכנולוגיה. כלומר, תוכן וטכנולוגיה לא הולכים ביחד, ואמר לי, שאולה, את רוצה? תקחי את זה איתך. אז חיפשתי במשך די הרבה זמן ספונסור לפיקי וויקי, איפה לא הייתי? בכל מקום הייתי. ובסוף הגעתי למועצה לשימור אתרים, היא קפצה על זה כמוצאת שלל רב, וכרגע גייסנו בלי סוף מתנדבים, עשרות מתנדבים שמעלים תמונות במרץ רב, וזה דבר נהדר, ואתם מוזמנים להשתמש בו, יש מנועי חיפוש נוחים מאוד, אפשר לחפש, תנו לי משהו שנחפש, הוד השרון, השרון, בואו אני ארשום השרון, האנגלית הזאת בעברית זה משהו נורא. השרון. אפשר לעלות את התמונות מכאן לוויקיפדיה? הן עולות אוטומטית לוויקיפדיה. לוויקי שיתוף הן עולות אוטומטית, ואתה מוצא אותן מיד בוויקי שיתוף, אתה יכול גם לקחת אותן מכאן. אוקיי? כל תמונה שנמצאת כאן אחרי 4 ימים עוברת לוויקי שיתוף. למה לוקח ל4 ימים? כי אני צריכה לבדוק אותה ולראות שהיא לא הפרה אף אחד מהכללים, שהיא לא צילמה ילדים קטנים וכו' וכו'. כלומר, יש ביקורת איכותית על התמונות שעולות. רוב התמונות תמיד מאושרות, אבל פה ושם, יום אחד בשבת בבוקר, הופיע איש ערום על כיסא. אז כמובן שמיד מחקתי אותו, אבל זה מקרה נדיר, באמת מקרה נדיר. מה קורה אם את רוצה לעשות שימוש מסחרי בתמונות האלה? עד רבה, עד מצוין. בכל לוח שנה, כל ספר, זה נקרא שימוש מסחרי, פתוח לחלוטין. פתוח בלי לשלם? בלי לשלם. הדבר היחידי שאם זו תמונה חדשה, צריך לתת קרדיט לצלם. גם, תלוי איפה. אגב, מי שמשתמש בזה הרבה מאוד זה העיתונים שאין להם ארכיון. לעיתונים הוותיקים והממוסדים, ידיעות אחרונות, הארץ, וטבר, יש ארכיון רציני. לעיתונות החרדית אין ארכיון. אתם לא יודעים כמה הם משתמשים בפיקי וויקי. למה צריך את זה בנוסף לוויקי? אני מהאוניברסיטה הפתוחה, רציתי לדעת גם אני יכולה בתור אוניברסיטה להשתמש... בוודאי, כל אדם עלי אדמות יכול להשתמש בתמונה מפיקי וויקי. וגם בוויקי שיתוף, רק בפיקי וויקי יהיה הרבה יותר נוח למצוא אותם, ותהיה להם יותר אינפורמציה כנראה. בוויקי שיתוף, כל התמונות האלה, ברגע שאני לוחצת על תמונה, אתם רואים את התמונה? רואים אותה? אני אגזירה. כתוב לי למטה לדף התמונה בוויקי שיתוף. ברגע שאני לוחצת על דף התמונה בוויקי שיתוף, אני מגיעה לוויקי קומונס. רק מה? אצלנו, כשאנחנו מעלים תמונות, אנחנו מעודדים אנשים לרשום הרבה אינפורמציה מסביב. זה נוח, זה ידידותי, זה מזמין. הקהילה שנוצרה מעודדת את זה. בוויקי שיתוף, אדם לעצמו, מה שנקרא. רויטל, לא להעלב. איזה עוד שאלות? בעצם כל כך מעט שלכם. שאולה, גם יש בצ'אט לשאלות, אם את רוצה להסתכל. לא שמעתי, בוואטסאפ? בצ'אט. בצ'אט, בואי נפתח את הצ'אט. שאולה, גם בני אדם יש תמונות של בני אדם בתוך ה... אז ככה. בתוך הוויקי פיקי? דקה, אני... ככה. אנחנו משתדלים... בואו נסתכל. אנחנו משתדלים ככה. אנשים אוהבים לשווק את עצמם, אוקיי? אנחנו מאפשרים תמונות של אנשים כשהם חלק מהקונטקסט. כלומר, הרבה פעמים יש אנשים באתרי טבע, בריסורסים, אבל כשהאיש הופך להיות הדמות הדומיננטית, זו תמונה שלא תאושר.
אוקיי? ויש אבל... בעיה עם ילדים גם, נכון? את ילדים אסור. ילדים החוק הישראלי לא מרשה בכלל. ילדים אסור ללא תמונות. יש תמונות של אישים. אבל מגברים, אם זה תמונה שהאיש נמצא בה כבדרך אגב, זה לגמרי לגיטימי, למרות שיש תמונות שלפעמים אני שופטת שהן קצת מביכות, אז אני לא אעלה אותן. מצד שני, תמונות מלפני 50 שנה, גם אם יש שם ילדים בני 5, זה בסדר, שיהנו לראות את עצמם בגיל 5. בואו נראה איזה שאלות היו לי. האם החוק... שאלה, שאלה. כן. אני דווקא מתעניינת בתמונות של אנשים שכבר מתו. יש אנשים שיש להם ארכיונים מדהימים של תמונות היסטוריות יפהפיות. לפי מה שאת אומרת, אם נפרסם את התמונות האלה שלהם, אין להם אפילו קרדיט של ייחוס. זאת אומרת, אנשים יכולים נכון, לקחת... נכון, נכון. וזה אבל... משהו שהוא קצת כואב. אני למשל, יש לי תמונות נורא מיוחדות שאבא שלי צילם. כן. ויש לי הרגשה שלא נוכל... אז מה שעושים רוב האנשים, אלה לא מפרסמים אותם. אף אחד לא נהנה. לא הם ולא אחרים. נו, וזה לא דבר שאפשר לשנות אותו? לא, זה חוק, זה נחלת הכלל. אז מה שעושים אנשים? א', אנשים, בדרך כלל, אני פניתי לבלי סוף צלמים, אגב. פניתי להמון צלמים. ותמיד קיבלתי תשובת סירוב. מה שקורה, אגב, קרן קיימת, יש לה מאות אלפי תמונות. מאות אלפי תמונות שהופקו בכספי מדינת ישראל, רובן, נכון? זה גוף ציבורי. הם לא נותנים אותם, גם תמונות ישנות בעלות ערך. כלומר, בניגוד לוויליאם ונדר פול, ששמח להעמיד את כל התמונות שהוא צילם מישראל לרשות הכלל, הצלמים הישראלים, ופניתי, תאמינו לי להרבה, לא מעוניינים ולא רוצים. אני חושבת שזה היה אחרת, אם לפחות היו מאפשרים להם לקבל זכויות של ייחוס. אבל אין אפשרות לשנות את החוק. מה שעשו הצלמנייה, הצלמנייה, כולם מכירים את הצלמנייה, נכון? יש להם הסכם עם הספרייה הלאומית. בחינם או לא בחינם, אני לא יודעת. את יכולה להוריד את התמונות שלהם, אבל יש לך חותמת מים בגודל של שליש תמונה שכתוב הצלמנייה. כך הם פתרו את הבעיה. אני חושבת שלאף אחד לא יקרה שום דבר. תבינו, כשאני מוסיפה צלם לשם התמונה, זה מוסיף לערך. כשאני יודעת שזולטן קלוגר, או יוסי שוויג, או מי שלא יהיה צילם את התמונה, אני תמיד ארשום אותה, כי זה נותן לתמונה ערך היסטורי. אבל לחייב אי אפשר, כי זה חוק. החוק אומר, נחלת הכלל, נחלת הכלל. אבל אם היא נותנת את התמונות של אבא שלה, ואם היא נותנת את התמונות של אבא שלה שצילם אותן, והיא צורבת על זה, או שעל התמונה כתוב מי צילם, אז זה לגיטימי, לא? היא לא תעלה לא לפיקי וויקי ולא לוויקי שיתוף, כאחד מהתנאים שלא יהיה לוגו על הצילום. שאולה, יש לי שאלה. כן. כשאני מורידה תמונה ורושמת את שם הצלם, נניח אפילו במקרה של צלם היסטורי, בטופס, מה ההבדל בין קרדיט קבועה לאחר? אני כל פעם משחקת עם זה, ויש לי הרגשה שאני לא עושה את זה נכון. זה לא הוגן, כי את שואלת שאלה מקצועית. בפיקי וויקי, הקרדיט תמיד צריך להיות לבן אדם, אוקיי? הקרדיט הוא לבן אדם, לא לארגון אלא לבן אדם. תמונה מעל 50 שנה, לא מופיע לה הקרדיט, לא מופיע לה. אין, תסתכלי על על תמונה שהיא נחלת הכלל, לא רואים שם את האלמנט של קרדיט. הוא לא קיים. אבל יש את האלמנט של השם הצלם. אז תתני את השם הצלם. אוקיי, בטופס. כן? בטופס הבנתי. אבל למשל שאני מעלה צילום, שזה כתוב לי, מה ההבדל, למשל, מה ההבדל אם אני רושם את השם שלי באחר או בקבוע? עצמונה, בואי אני מציעה. זה שיחה פנימית בינינו, זה קשור לפיקי וויקי, אני אסביר לך את זה אחר כך. אוקיי, בסדר, 100%. כי פה אני נכשלת, אני לא... אוקיי, אני אשמח להסביר לך בפירוט. גם שאלה? מה הן נמצאות בוויקיפדיה באנגלית? אפשר להוריד אותם ולהעלות אותם בוויקיפדיה? אתה יכול לעשות איתם מה שאתה רוצה. אם אפשר להעביר אותם לפיקי וויקי? מה השאלה? לא, השאלה אם אפשר להעלות אותם לוויקיפדיה בעברית, למשל אם מתרגמים... בוודאי, בוודאי. כן, הם... כל מה שבוויקי קומונס בכל העולם פתוח לכולם. אוקיי, טוב מאוד. כל תמונה פתוחה לכולם. אפשר לשאול שאלה? כן. יש לי תמונה
שצולמה בקרן רחוב על ידי צלם בשנת 1944. כן. של סבא שלי. כן. ויקי קומן לא מאשרים להעלות אותה, כי אני לא יודע מי הצלם שצילם אותה. אין לי את שם הצלם. הם יודעים שזה מ-1944? כן. תעלה אותה לפיקי וויקי, ומשם היא תגיע לוויקי קומונס על אפם ועל חמתם. תודה רבה. שאולה, יש הרבה שאלות בצ'אט. אפשר לשאול, אפשר לשאול, איפה לקחת את המצגת הזאת? הייתי רוצה לראות אותה בעצמי, את המצגת על המסך. תתני להם גם את הכתובת של המצגת. אני אשלח אחרי הרצאה כמה קישורים ופרטים שמה שעלה במצגת. תשלחי במייל או כאן? במייל. במייל, תודה. אם אתם רוצים לרשום... אולי תפרסמי בדף. אם אתם רוצים לרשום, אז יש לי משהו נורא פשוט. www.shaula, S-H-A-U-L-A. בואו, נראה לכם. www. שאולה. את לא בעברית. ההפך, אני בעברית. נכון. אני התפרנסתי, כשעזבתי את IBM, עבדתי הרבה שנים ב-IBM. וב-IBM הייתי דוברת, התפקיד האחרון שלי הייתי דוברת IBM. וכשיצאתי מ-IBM לחופשה, כלומר, יצאתי מ-IBM, התלבטתי, מה לעשות? האם לבנות אתרי אינטרנט או לעסוק בדוברות? אתם צריכים להבין שדוברות זה תפקיד נורא מתגמל בטווח הקצר. כל העיתונאים מחזרים אחריך. זה דבר פנטסטי. מצד שני, זה מקצוע נוראי. בחוכמה רבה החלטתי לבנות אתרים, ובמשך 20 שנה התפרנסתי מבניית אתרים. לימדתי גם בשנקר כל השנים האלה, הקמתי דורות של בוני אתרים, לטוב ולרע, ובניתי אתרים, ויש לי כיום עדיין שני לקוחות, נשארו כי אני כבר... לא בונה אתרים, כי מאוד התיידדתי עם האנשים שניהלו את החברה, ולצערי שניהם הלכו לעולמם. ואחד מהם זה אפר הפחם, אתם רואים שני האתרים האלה שנמצאים כאן כרגע, שני האנשים המנהלים הלכו לעולמם, והשארתי את שני האתרים, וזה מה שעשיתי הרבה מאוד שנים. על כל פנים, ברגע שנכנסים לאתר שלי, יש כאן את זכויות יוצרים, לוחצים עליו ומגיעים למצגת. יפה. מה עוד? הצ'אט, שאולה, הרבה שאלות בצ'אט. אז שאני אענה להם כעת במייל, מה את מציעה שאני אעשה? לא, אני מציעה שתבחרי כמה שאלות, וכן, אני פרונטלית עכשיו. רגע, הוא נעלם לי, בואו נמצא אותו עוד פעם. להיות יוצרים בתמונות. מכיוון שיש הרבה שאלות ומעט זמן, אז אם שאולה יכולה לענות אחר כך, אני אציע נחמד. אני, שום דבר לא בוער לי. השאלה מאיפה להתחיל. מסובך. אני אתחיל מלמטה, כי זה נגמר. אז ככה, אפשר לענות לשאלות בצ'אט, ולא, האם יוצר יכול לעלות תמונה שלא שתופיע רק בערך עליו בוויקי, או שהתמונה חייבת להיות משוחררת מזכויות יוצרים. חייבת להיות משוחררת מזכויות יוצרים. אי אפשר להשתמש בתמונה שהיא לא משוחררת מזכויות יוצרים. כלומר, קרדיט זה בסדר, אבל לא... אבל רק ייחוס, כלומר, אי אפשר להגיד כל הזכויות שמורות לתמונה. הייתה לי בזמנו בעיה קשה, חברה ביקשה ממני, כתבו ערך על בעלה שעבד באוניברסיטה, והיא רצתה תמונה מאוד מסוימת שתופיע ליד הערך שלו. תמונה שהוא נראה בטוב מאוד, ורגשית היה לה חשוב שתופיע תמונה. וויקיפדיה לא אפשרו, כי היא לא ידעה מי הצלם, כי זו תמונה שצולמה ביפן. וזה היה לה בנפשה. ואז בסופו של דבר איש חכם התערב, הוא אמר, ציטוט הוגן, אם לוקחים תמונה אחת, גם מצלם שאנחנו לא זוכרים את שמו, וזו תמונה אחת בלבד, ומי שמופיע בה זה האיש שהלך לעולמו, ושכתוב עליו, זה אפשר לראות ציטוט הוגן. וזה היה הפתרון. טוב, אז בואו ננסה לענות על השאלות. האם יוצר יכול לעלות תמונה? אמרתי לא. היא חייבת להיות, לעמוד בתנאים של... פיקי וויקי או וויקי קומונס. אני מבקש לראות שוב את המצגת. תהיה לכם כתובת, ואם לא תיכנסו אליי. האם אפשר להעביר לך תמונות לסריקה? ככה. אני נורא שמחה שאנשים עושים את הדברים לבד. אבל אם אין להם יכולות טכנית, ויש להם תמונות עתיקות, בעלות ערך,
אני מוכנה לשקול לסרוק אותם על ידי המתנדבים שלנו, אוקיי? כלומר, אם יש לכם תמונות נהדרות, שאתם חושבות שיעניינו את כל העולם, והם תהפוך נחלת הכלל, ואין לכם דרך טכנית לסרוק אותם, אני בהחלט מוכנה לשקול לסרוק אותם. אגב, לגוגל יש אפליקציה מצוינת של סריקת תמונות ישר מהטלפון. כן, אבל עדיין הרזולוציה של סריקה בסורק באיכות גבוהה זה קצת יותר טוב. אבל זה גם פתרון. האם אני מבקש לראות שוב את המצגת? לא תמונות. תמונות מוספים פרטיים של אנשים שהלכו לעולמם. אפשר לציין ייחוס. אם עברו פחות מ-50 שנה, אפשר בעודות, כלומר, תמיד יש לך, ברגע שזה נחלת הכלל, אין לך מקום להודות, אבל יש לך מקום להערות. אם תשימו לב, בכל תמונה יש מקום להערות. בואו נסתכל איזה תמונה פתחתי קודם. את התמונה הזאת, לא, בנדרפול היה. שימו לב, אתם רואים שכתוב הערות? רואים שכתוב כאן הערות? מצליחים לראות? בהערות תכתבו, זה תמונות של אבא שלי, כך וכך, שצילם אותם. אמנם היא תהיה נחלת הכלל, אבל בהערות זה יופיע. מי שיקח את התמונה, יחשב בזה או לא. אבל יש מקום להביא את זה לידי ביטוי. אתם מבינים? יש בתמונה, כשאני מעלה אותה לפיקיוויקי, יש מקום להערות. יש 500 תווים, זה הרבה. ואם אתם מרגישים צורך להנציח שם את הסיפור, בהחלט אפשר. אוקיי? כלומר, יש מקום להביא את זה לידי ביטוי. אגב, יש סרטים בפיקי וויקי, שאם תרצו אני אגיד לגיטית שתפנה אליהם, שמלמדים איך לרשם, איך להעלות תמונות, ואני תמיד גם מוכנה לעזור. אישית לכל אחד, בשמחה רבה. תהליך או שיטה ניתנים להגנה בפטנט. לא יודעת. או שכן או שלא. אני מדברת על תמונות, המוחיות שלי זה תמונות. תודה רבה חברים, אני חייב ללכת. טוב שהיית. התמונות שצולמו בארצות אחרות לא עולות לפיקי וויקי. מדובר רק על תמונות שצולמו בישראל, ועליהן חל החוק הישראלי. אחד הצלמים בארץ שנלחם על זכויות יוצרים, זה הצלם ישראל ברדוגו, וכתוב על זה בערך שלו. על תמונות של יותר מ-50 שנה הכוונה, אני לא יודעת מה הכוונה, אין, החוק הוא חוק. מה הדין לגבי הצלמים בארכיונים ציבוריים? הם לא משחררים את התמונות שלהם. לא משחררים את התמונות שלהם. יש להם מאות אלפי תמונות שהיו מעניינות את כולם. הנקמה הקטנה שלי, שלא מזמן התגלגל ידי, ספר שהוציאה קרן קיימת בפורמט מאוד מודר, עם תמונות בעלות איכות גבוהה, ומיד סרקתי את כולם, הכנסתי את כולם לפיקי וויקי, ואפילו לא ציינתי שם שזה בא מהקקל. נקמה מתוקה. עוד שאלות. את כל הזמן אומרת את זה, שאולה, מותר לעשות את זה, מה שעשיתי עם התמונות של קק"ל? בהחלט, ההפך, חובה. תמונה שצולמה לפני 50 שנה היא פאבליק דומיין. פאבליק דומיין. אבל אמרת 70 שנה. אמרת 70 שנה. זה ב-2007. חבר'ה, החל מ-2007, החוק אחר. עד כל תמונה שצולמה 50 שנה לפני 2007, חל עליה החוק הרגיל, אוקיי? אוקיי, צולמה, תמונה שצולמה 49, גם תמונה שצולמה 49, כלומר, כל תמונה שצולמה עד 2006, אחרי 50 שנה, היא תהיה פאבליק דומיין. ברגע שהיא צולמה ב-2007, בעוד 100 שנה היא תהיה פאבליק דומיין. מה עם התמונות של ארכיון המדינה שכתוב שהזכויות שלהם? נבלות. מה אני אגיד לך? אתם יודעים שאנשי ויקימדיה עשו מבצע של החזרת התמונות לבעלות המדינה לפני שנתיים, והם נכנסו לכמה אוספים של גנזך המדינה ועוד מספר מוסדות ושלפו תמונות. ואז מנהלי המוסדות האלה הקימו כל זעקה רמה. הבעיה היחידה שהתמונות שהם שלפו הן ברזולוציה נמוכה ולא שימושיות. הם באמת ברזולוציה נמוכה. אבל זה שגנזך המדינה, זה שהארכיון הציוני, זה נורא, אני חושבת שזה נורא. פשוט זה עוול וזה לא נכון, וזה לא קיים ככה, וזה לא בסדר. יש תגולה. אני רוצה להגיד משהו ב-2007 אני מקווה שישנו אותו. כן.
כלומר, אני מקווה שישנו אותו קודם, אבל אולי זה לא יהיה בקדנציה שלנו. כן. יש לי שאלה, שאולה. אני, שאני כותבת, אני הרבה פעמים משתמשת בתמונות מארכיון הציוני או ארכיון המדינה, ומציינת, או בתמונה, ואני מציינת, שזה לקוח מאוסף זה וזה בתמונה. את זה מותר לי לעשות. את לא חייבת לציין בכלל. לא, אבל בתמונה... את יכולה. בתמונה זה עסק מסחרי, שקיבל תמונות מאנשים ומוכר אותם. אבל אני לא קונה אותם, אני מפרסמת בלי לקנות אותם. אוקיי, אבל הוא רוצה שתקני. אבל הוא לא יכול לבוא בטענות על תמונה שצולמה לפני 50 שנה. כן, לא, כי אני למשל, לבית תמונה נתתי תמונות של אבא שלי, וחלק מהעסקה הייתה שהם אפשר להשתמש בהם בציון הקרדיט של הצלם, זה הכל. אני לא, אני יכולה לוותר על הזכויות. התמונה היא מלפני 50 שנה? כן. הוא לא יכול להגיד את זה, הוא לא יכול לחייב אף אחד שלוקח את התמונה לעשות את זה. הוא לא יכול להתחייב, כי זה חוק. כן, כן. הוא לא יכול להתחייב. בתמונה אסף תמונות מאנשים, וכיום הוא בוחר אותם. אז יש לו בעיית פרנסה, אז אולי... אני יכולה לתת לך תמונות שנתתי גם לבתמונה שתספקי? בוודאי, בוודאי. היסטוריות? כן, אוקיי. יש לי שאלה. כן. אני כתבתי ערך והלכתי וצילמתי את המקום. מצוין. איך אני מעלה, וגם חברה צילמה לי עוד מקום אחד, על אחד הערכים שכתבתי. מה אני עושה לגביי ומה אני עושה לגביה? אז ככה, הכי פשוט מניסיוני, להעלות אותה לפיקי וויקי, וממנה היא עוברת לוויקימדיה, או אוקיי? ממנה היא עוברת לוויקי קומונס. את יכולה לחפש אותה, את יכולה להעלות אותה ישירות לוויקי קומונס, או להעלות אותה ישירות לפיקי וויקי, ברור? מפיקי וויקי אחרי 4 ימים, זה עובר לוויקי קומונס. הרבה יותר מסובך לעלות לוויקי קומונס, מאשר לעלות לפיקי וויקי. ולא צריך זכויות יוצרים או משהו כזה? זה שלך, זה התמונה שלך. ומה שהחברה צילמה? היא צריכה לעלות את זה, את לא יכולה לעלות. היא לא יודעת, היא לא עושה את זה. אז היא תשב, ואת תסבירי לה מה לעשות. מה? את לא יכולה לעלות תמונה שלה, אלא אם היא חותמת לך שהיא מעבירה לך את זכויות היוצרים בתמונה. בנושאים האלה מאוד מקפידים בתמונות חדשות. את יכולה לעלות תמונות או שהן שלך, או שיש לך אישור בכתב, הם יבקשו את זה בפקס, שהיא נתנה לך את הזכויות. ולכן הכי פשוט שהיא תעלה את זה. תעברי לה. היא לא ויקיפדית, היא פשוט הלכה וצילמה לי. אז תשמי עיניים ותגידי שאת צילמת, את מבינה? אבל מי שמעלה הוא זה, את לא יכולה לעלות תמונה שלה, להגיד, היא צילמה, אני העליתי. לא תופס, יורידו אותה. הבנתי, ועכשיו קיבלתי איזה אלבום תמונות מאוד ישן. נהדר. שלא יודעים מי הצלם, ואני לא יודעת... עברו 50 שנה? אני לא יודעת, קיבלתי את זה, התמונה של מה? מה הן מתארות? כל מיני מקומות בארץ. כל היסטוריון בארץ שיראה את התמונה ידע מיד עם האלבום בין יותר מ-50 שנה. אני אתחיל בכך, זה שחור לבן? כן. זה תמונות קטנות? אני יודעת, ככה. חותמת לך שזה מעל 50 שנה, אבל כל אדם שמכיר את האזור ידע. יגיד, זה רחוב יפו נראה כיום אחרת. בתל אביב כבר אף אחד לא מתחתך נעליים ברחוב. בסדר, טוב. קל לדעת בת כמה תמונה. השאלה היא איך אני מעלה את זה. דרך פיקי וויקי. אז אני צריכה לסרוק את זה. נכון. עוד פעם, אם זה תמונות נדירות וחשובות, אפשר היה למצוא מי שיסרוק לך, אבל צריך שהן תהיינה מיוחדות. אגב, יש המון חברות שמוכנות בחפץ להם סבורת כסף לסרוק תמונות. הבנתי. אני מוכרחה לציין שלרובנו יש סורק ביתי, לא רע. אני, כשאני סורקת, בגלל שאני עובד בארכיון של קריית אונו בהתנדבות, קנו לי סורק נהדר, אז אני חוטא ופה ושם אני משתמשת בו לסרוק תמונות לפיקי וויקי. אבל לדעתי גם הסורק הביתי הרגיל של המדפסת הוא מספיק טוב כדי לסרוק תמונות. ואז אפשר להעלות אותם, אפשר לסרוק אותו בכבוד רב. בהחלט, הסריקה היא באיכות מספיק טובה ואפשר לסרוק אותם ואז להעלות אותם. ואז אני מציעה להשתמש בתוכנה כדי לרשום בתוכו מה התמונה הזו עושה. בסדר, תודה. אין בדמה. מה לגבי תמונות של דובר צה"ל? תיאורטית, אתה יכול לקחת אותם. אני אספר לך סיפור. יום אחד קיבלתי מוויקי שיתוף, שזה וויקי קומונס, אמרו לי, הייתה תמונה שהעלינו מדובר צה"ל, תמונה חדשה יחסית של סטילים. אמרו, הם רוצים אישור מהצלם שמותר להעלות את התמונה. אמרתי, תראו, אני פניתי לדובר צה"ל, יש לי התכתבות שלמה איתו, שלחתי לו את ההתכתבות, אמר לו, הם רוצים
אישור מהצלם שאפשר להעלות את התמונה. אמרתי, תורידו את התמונה, אני אשמח שתורידו את התמונה, ואז הם נבלו והם השאירו אותה. לא יכולים להציק לבן אדם, כשדובר צהל, כשדובר צהל נותן לך תמונה, תפסיקו לבלבל את הראש ולדרוש לדעת מי הצלם, אם דובר צהל החליט שהוא יכול לתת את התמונה. שאולה, אני רוצה להעיר לגבי דובר צהל. אבל אני לא מתעסקת איתם, אני לא אוהבת אותם, לכם יש, לא לוקחת מול דובר צהל. שאולה, לנו כן יש הסדר מול דובר צהל, בתוך ויקיפדיה עשינו עמוד, שאנחנו יש לנו עכשיו דובר צהל, שאפשר דרך עמוד לבקש תמונות כדי להכניס אותם לערכים. אז כן יש לנו קשר עם דובר צהל, לתמונות שיש להם איזשהו ערך, שרוצים להכניס אותם לויקיפדיה ולערכים ולקומונס. אז אם מישהו זה רוצה עוד פרטים, יכול גם לפנות אליי, אני אשלח לכם את הקישור. מצוין, יופי, פתרון טוב. כי לרדוף אחרי הצלם, אחרי שדובר צהל נתן לי את התמונה, נראה לי לא לעניין. שאולה, שתי שאלות ששאלתי בהקצב, אחד, לא השלמת את האימייל שלך. כן. מה המסליל מכל מה שאמר, שהכי נוח לך ולמשתמש? איך שאת אומרה, נאמר מוויקי, מפיקי וויקי לוויקימדיה, ברוב... רגע, אתה רוצה להגיע אליי דרך המייל שלי? כן. אז נדמה לי שהוא רשום באתר שלי, בואו נסתכל. הכי ברור, זה שאולה... הוא לא רשום את, שאולה שטרודל, שאולה כואל. הוא לא רשום בצורה ברורה בגלל אלה שעושים קציר כתובות באינטרנט, אז כיום אתה לא נותן כתובת כפשוטו, אלא אתה מכניס איזשהו אלמנט מבלבל באמצע. רשמתי את זה, למי שרוצה מהמאזינים, רשמתי את זה בצ'אט, את הכתובת שאת אמרת. אני אשמח לענות לכל שאלה. תודה. זהו? אוקיי, היה לי נעים. תודה רבה. אתם תודה רבה, שאולה. תמונה שצולמה. תודה רבה, שאולה. תודה רבה, שאולה. תודה, להתראות. בקשר לשאלה, אני אשאל אותך בטלפון. בסדר, גבור. אוקיי. מה נייד שלך? מה נייד? נייד שלך? 0522-936-917. גיטית תוכל לשלוח את האימייל שלך, את הטלפון, לכל מי שרוצה. באתר, יש הכל באתר. ואת השם של, ואת האתר, ואת השם של התוכנה להורדת תמונות, את כל הדברים האלה באמת. הכל, בהחלט. זה 057? לא, 052-932-936-917. תודה רבה. בשמחה. תראו, המטרה שלי להגיע ל-100,000 תמונות בפיקי וויקי, אז כל מי שעוזר יבורך. להתראות, חבר'ה, היה נעים. להתראות, ביי. תודה רבה.